לפני שבוע עלה הרעיון של להשתלט על בית בתוך תחומי העיר תל אביב, בכדי לקחת עוד שלב במחאה. מדברים על המהלך הזה באוהלים כבר שבועות, זאת אומרת, אני לא חושב שיש איזה מהל שלא דיבר על מה השלב הבא ואיך הוא צריך להיראות, זה פחות או יותר פתרון שעלה בהרבה מקומות. קודם כל אנחנו הולכים לנקות את הבניין. דבר שני, לנסות לחבר אותו לחשמל ומים. הבית הזמני שהמעלים סיפקו לנו היה בהחלט התחלה נקודת יריעה מעולה, ואנחנו מאמינים שאם הכניסה המצלחת שלנו לבניין, תוך 36-48 שעות יבינו את המסר מכל המעלים בתל אביב, יצטרפו לכאן מי שמרגיש נכון לו לעשות את זה. חיכינו הרגע, זה נראה לי הרבה זמן. זה הרעיון שעלה נראה לי בהרבה מאוד מעלים, זה היה הפתרון הטבעי, ואני מקווה שהוא יתחיל פה ויתפשט כמו שהאוהל הראשון הכי יתפשט, ואינשאללה יהיה לנו איפה להיות הכי בכל מקום בארץ. כל מי שמחליט בקומות התחתונות וגם בחדר, אתם מוזמנים ללכת לנקות, ואתם כבר חלק פעיל מהקהילה, וכו'. עכשיו אנחנו הולכים לנקות את הקומה השלישית, זאת הקומה הרביעית, להשמיש גם אותה למגורים, לחיי קהילה. האווירה היא טובה, היא חיובית. אנחנו שמחים שמצאנו בית. אני רואה פוטנציאל, אני רואה הזדמנות. הזדמנות למקום בשבילנו, בשביל אנשים כמונו שאין להם כסף או למגורים, או לגלריות, או לתרבות, או ל... שהעירייה וכל הגורמים יעזרו כאן להפוך את זה למקום שהוא גם מרכז קהילתי. יחברו את זה למים, יחברו את זה לחשמל, ויאפשרו לנו לבנות כאן פעוטונים, כי מאוד מאוד חסרים פעוטונים וגני ילדים בשכונה הזאת. שנים אנחנו מנסים בבניין הספציפי הזה מול עיריית תל אביב להשמיש אותו, לאפשר לפתוח אותו למי שצריך. עיריית תל אביב שומרת אותו במצב הזה נטוש, מוזנח, מהווה מפגע ומטרד לכולם. יש חדרי שירותים, יש אפילו מטבחונים וכל זה, שרון, אתה לא תאמין, 3,000 מטר רבוע. אני לא צריכה לספר לך כמה עולה, כמה היה יכול לעלות בניין כזה בגודל כזה, ממש בלב תל אביב, בטבור. אם העירייה אימפוטנטית והיא לא מוכנה ללכת ולקחת את הבניין הזה ולתת אותו לטובת הציבור, אנחנו נעשה את זה עבורה. מפה ועלה, בואו נשמח, אנחנו בקרוב, בזמן הקרוב, עושים חנוכת בית, חברים. אנחנו עושים חנוכת היכל תרבות חדש בתל אביב. אנחנו פה במטרה טובה וזה מה שאנחנו צריכים לזכור. בואו לא ניתן לפחד להרתיע אותנו, ובואו נהיה בעשייה. לא האמנתי ש... הנוער הזה זה נוער, זה לא חרטות, לא. הם עשו את זה, אני אגאה בהם. באמת. קורה כאן משהו נפלא. פה עושים מעשה, אף אחד לא בא ובצורה פסיבית מפגין. הם באים ומשתלטים על בניין שמשמש כאן לדברים נתעבים. המון דברים פה יכולים לקרות. מה זה, עיר נפלאה. עיר, עיר, עיר שייכת לכולם. שייכת לכולם, לכולם. אין לי בעל הבית לעיר הזו. לעיר הזו תקי כל בעל הבית שהכניע אותה. תקי אותו. אמרתי את זה לחולדאי, אנחנו נקי אותך בסוף. אני מקווה שהציבור הישראלי ידע ללמוד את הלקחים ממה שהיה בעבר, והפעם לא ייתן להכניס את המחאה החברתית מתחת לשטיח העבה של הביטחון. אי ציות אזרחי וגם מעבר על החוק, במקרה ויש אי צדק, הוא חובה. מבחינתי הבניין הזה הוא אי צדק, כי הוא אמור לשמש את הציבור ואינו משמש אותו כרגע, ולכן הפלישה עליו היא לחלוטין לגיטימית. אני חושב שאם העירייה או כל גוף שרוצה שזה יתבצע חוקי יותר רוצה לבוא ולמלא את החלל, תפדל, וולקאם, יש עוד כל כך הרבה בניינים שהזנחתם, ואחרי שהזנחתם בניינים הזנחתם עוד כל כך הרבה דברים אחרים. אני חושבת שיש משהו בפעולות האנרכיסטיות האלה שהן כביכול אנרכיסטיות, בפועל זה בניין שעיריית תל אביב קבע שהוא ישמש לתרבות לא יודעת, לכל מיני מועדונים, נוער וכאלה, אז אנחנו רק עושים את מה שהעירייה קבע, אז איך זה אנרכיסטי? מה נראה לך יקרה אם המשטרה כן תגיע? מה לדעתך תהיה התגובה של האנשים כאן? אס-אמסים וכולם יגיעו הנה בהקפץ. רבותיי, אני מבקש לעזוב את המקום. חבר, שחרר את הדיק. אוקיי, אז תפילו לי את הדיק. הדברים
גם עכשיו. אנחנו נדאג להביא לך את הדברים. אתה לקחת לי את הדברים. אתה תוקפת אותי גם. אתה לקחת לי את הדברים. נתקדם רבותיי, נתקדם. אתה בלי אלימות, הדברים שלי שם, זה הדברים שלי. תקבלי אותם אחר. לא, אני לא סומכת עליך. מי סומך עליך? הדברים שלי שם, זאת. גרוע מאוד שאת עושה. וואלה, אבל תראה, מה אתה עושה? ואני לא חושב שהמשטרה עכשיו מבוששת לבוא כבר כמה שעות שנמצאים פה אנשים משום שאין לה את הצידוק החוקתי לסלק, לגרש את האנשים. היא לא מגיעה משום שהסנטימנט אני חושב השתנה והסנטימנט היום עועד פעולות צודקות שכאלה. אז אנחנו מקווים שהעירייה לא תשלוף את הקושן שלה ותבקש עכשיו מהמשטרה למהר ולגרש את האנשים, אלא תעשה רוויזיה חשיבתית, ותחת זה, תחת שתנופף בקושן שלה, היא תחשוב יותר על התושבים שלה. לא אכפת לך שדופקים אותך, מספיק שלא משלמים לך חרא של משכורת, אתה גם עובד בשבילהם ואתה עושה להם הכל, כל מה שהם אומרים לך, כל מה שהם אומרים לך, מספיק, זה הגבול שלך, בחייה, אני מדבר ללב שלך, עכשיו באמת אני אומר לך, ללב שלך, תקשיב קצת לעצמך, העתיד של המדינה שלך, של הילדים שלך, של המשפחה שלך כאן, אתה רוצה שימשיכו לדפוק אותנו? אם אתה רוצה לייצר, אם אתה רוצה לייצר, נמשיך לשעתה. השם שומרך, השם צילך. מה היום? רמה, לדחוף לי תזיק, אני מבינה.